טוב, בואו נמשיך את הערב הזה. עוד מזרחית מרוקאית, בסדר? תנו הרבה כפיים למאור! אני רוצה להגיד תודה ליוסי גמי על הקורס המדהים הזה. באמת חברים, באמת, מגיע לו. חייב להגיד לכם, אין לי מושג איך מסכמים משהו שלא עשינו בו כלום. מה קורה חברים? אני רואה יש פה הרבה אורחים, חברים, משפחה, איפה החבר'ה מהקפוארה? סתמו. חברים, מי שלא מכיר אותי, אני מאור, אני בן 35, רווק לא מבוקש למרות ההיצע הנמוך. עכשיו, בגלל שאני רווק לא מבוקש למרות ההיצע הנמוך, אז אני לא יוצא הרבה לדייטים, לכן אין לי רכב. אני נוסע הרבה בתחבורה ציבורית. אתם יודעים, אוטובוסים, רכבות, יש פה אנשים שנוסעים ברכבת? שמתם לב שיש כל מיני תחנות מוזרות ברכבת, נגיד אשדוד עד הלום. הגעתי פעתי מודיעין. כל מודיעין זה פעתי. באר שבע דרום. גם יש תחנה עד שאף אחד לא בטוח היא בארץ או בחו"ל, נכון? כפר חב"ד? מה זה בית חב"ד בתאילנד? מי גר שם? חב"דניקים, מושבניקים, סטלנים, מי גר שם? חברים, אני חייב לספר לכם סיפור. השבוע, באמת, הדבר שהכי מבאס אותי ברכבת זה שאני פוגש מישהו ביום ראשון בבוקר, מישהו שלא בא לי לראות אותו. השבוע אני נוסע ברכבת יום ראשון, 7 בבוקר, אני מדבר איתכם, אני עדיין עם הפיג'מה והריח של הטונה מהפה. מהבוקר אני רואה בחורה שלא ראיתי איזה 20 שנה משהו מהתיכון. אתם יודעים, מכירים, אני מדבר איתכם על יום ראשון, 7 בבוקר, הבחורה נראית כאילו יצאה עם מכון יופי. מכירים את הארסיות האלה, עקבים 30 סנטימטר, כל הפרצוף תוחם. כך נראה. עכשיו, אם נקרב אליי עם העקבים, אין לה מושג איך הולכים על העקבים הזה. עכשיו אני מסתכל, אני אומר, בבקשה שלא תזהה אותי, בבקשה, ואני פלא אלוהים, בבקשה, אני אשמור שבת, אני אצום בי"ז בתמוז, אני אעלה את עצמי לעולה בבית המקדש, בבקשה, רק שלא תזהה אותי, פתאום מה יהיה? אם אתה לא יודע שלי, אני הולך לחזור לך את האבוש, עכשיו אני קרב ואומרת לי, הבנתי שזה מחמאה, רציתי להחמיא לה גם, אבל לא היה על מה. באמת, הבחורה נראית צבאה, חברים, בתיכון הייתה נראים כמו בר רפאלי, היום כמו אניטה פללי. בקיצור, אנחנו עולים לרכבת, באמת, תקשיבו טוב, אנחנו עולים לרכבת, אנחנו חושבים אחד מול השני, ואז היא מביאה את המשפט. רגע, כיסא לא נוח, לא בצורה. ואז היא זורקת לי, אנחנו עולים לרכבת, יושבים אחד מול השני, חזרתי למשפט אחורה, אחי, אני מתפגש שאתה איתי, יופי. אנחנו עולים לרכבת, יושבים אחד מול השני, פעם שלישית, אני לא חוזר על זה יותר. ואז היא זורקת לי משפט, חברים, משפט הכי מבאס בעולם, שאחריו אני יודע שהיא הולכת לחקור לי במשך שעה על כל מה שקרה לה מהתיכון, וכל מה שקרה לכל החבר'ה שלה מהתיכון. תגיד, לאן אתה נוסע תל אביב? זה כיף, גם אני, אתה חייב לשמוע, כאילו יש לי ברירה. אתה לא מאמין, לפני שבוע התחתנתי, חתונה מהממת! אתה לא מאמין, התחתנתי. זוכר את יוסי שבגדתי? איתו. ליד הג'ינג'י, אחותו. חזי העיראקי, אשתו. מגיע שרמוטה, מה שיעשה לי בכלל, בטח יש לך את זה בחיים. זוכר את שירה השמנה? שמנה. אודיאן קולטן, עשה החלקה. בועז הגבוה, הניח קומתו. נתן לאתיופי, שינה אורו. לעשות הוא גם מושיט לגנה פירורים? התאבד, כמה מרוקאית השתכנס, באמת קופיה כופרת בתשובה, נותנת נסגרה, רגע, אבל אני עושה את הבית הבעליכם, לא צריך כל דבר, זה לא אני זוכר, אבי רגליים, נכה, מוטי כפיים, גידם, אלי אוזניים, חרש, נצי הנץ, עיוור, אתה לא מאמין, ראיתי, זוכר את המורה ספרות, הסתפר, המורה אזרחות, התאזרח, המורה לתנ"ך, התחנך, המורה לחינוך מיני, בכלא, מה שעושה לי כאלה בית אנש לחוץ בחיים. חשמלאי, איציק השרוף, כבאי, מאור השקרן במיימי, ממן הגזור עושה אוריגמי, אתה לא מאמין, אתה זוכר את סמי מסורם? שוטר, ליזה גנבת, יועצת מס, מיטל המכוערת, יועצת יופי, מגיה שרמוטה, יועצת זוגית ושרמוטה, רק שרמוטה, מה שעשה לי, אני אשכח את זה בחיים, תגיד לי, מה איתך? תגיד לי, מה איתך? אני יורד לכפר חב"ד. תודה.
חברים, אני חייב להגיד לכם שהערב אני קצת מתרגש, באמת. זו פעם ראשונה שההורים שלי רואים אותי בסטנדאפ. האמת הפעם, שאני רואה את ההורים שלך, אני רואה את הפעם. אין סיבה חברים, באמת. בוא נשאר פה ההורים שלי, פה. אמא, מה קורה, הכל בסדר? אל תעני לי, זה סתם יגרור לוויכוח. אבא, אותך אני לא שואלת, אותך אני אוהב. סתם. אמא, אתה יודעת אנחנו מהסטנדאפיסטים, אנחנו נמכור את אמא שלנו בשביל בדיחה, אבל אני לא כזה. מספיק שקל. חברים, ההורים שלי לא מזמן חייבו 40 שנה, 40 שנות נישואים. אין צורך בכפיים, אתם סתם דורכים לעלה בשביל יהיה לפצעים, אמא שלי עושה זה מספיק. באמת חברים, אני אומר לכם, 40 שנה ביחד, אתם יודעים איזה יופי, באמת. 350,412 שעות של שתיקה. נשבע לכם חברים, ההורים שלי יכולים לשבת בסלון שעות ולא לדבר. אמא שלי סורגת, אבא שלי רואה טלוויזיה, איך שאמא שלי פותחת את הפה? ביביה! יש פנדל! ובכלל מחצית! לא, זה מלא דברים, באמת, הזמנים השתנו, אני זוכר בתור ילד, ההורים שלי הולכים יד ביד, מתנשקים ברחוב, עושים סקס בכל מיני מקומות ציבוריים, את זה לא ראיתי, רק סיפרו לי. באמת, היום אחרי 40 שנה, איפה? אם אבא שלי בטעות נוגע באמא שלי, הוא שוטף ידיים כאילו נגע בצד. באמת, גם שמות למשל, חברים, גם שמות. ההורים שלי למשל, קוראים להם ויביאן ובברט, שמות תנכיים. עכשיו שמתי לב שככל שהזוגיות שלה מתארכת, ככה השמות מתקצרים. בהתחלה שלהם כאילו לחיבה. ויביאנית טושטוש, וטריקה פה. אחרי שנה זה פקודות. ויביאן! אחרי 30 שנה מתייאשים, מורידים אותיות. תראו לכם אחרי 60 שנה בבית אבות. באמת, ההורים שלי גם בתור ילד, אני זוכר שהיה להם כינוי חיבה, היום כלום, לא כינוי ולא חיבה. באמת, לא, אני זוכר, יש פה זוגות, יש פה זוגות, יש פה זוגות, מי, איפה זוגות, מי זוגות? אתם זוג כמה זמן? 10 שנים. אתה לא בטוח. יש עדיין כינוי חיבה? איך? לך לא או לא לך? אתה לא אחראי, אתה לא בא לך, אצלנו אני יודע, נכון, אנחנו הגברים לא אוהבים את זה, נכון, מבחינתנו זה כמו תחורים, מציק אחרי שנה עובר. באמת, זה לא מחזיק מעמד, הרי זה לא מחזיק מעמד, כי נראה חיבה, זה סתם בעס אותנו, הרי מה, מישהו פעם ראה זוג סקינים בבית אבות כזה? לא! זה לא קורה חברים, באמת זה לא קורה. אני לא יודע אם שמים לב חבר'ה, אבל אני לפני שנה התחלתי להתאמן בקפוארה. האחר של הקפוארה פה, באמת, איזה כיף חברים, באמת, אני אומר לכם, שנה שלמה גולדי אגב. נשבע לך, לא באמת, אני בא לך לקפוארה, אני הרבה זמן ניסיתי לעשות ספורט, אבל אף פעם לא הצלחתי להתמיד, לא בריצה, לא בשחייה, לא בסקס, כלום. עד שהגיע האחיין שלי לפני שנה אומר לי, אני בקפוארה, תבוא, זה כיף, זה ממש כיף, סתם, עוד מילה לא קוראים לך סופרגול. זה מעצבנים הילדים האלה עם הסופרגול, הולכים לישון עם זה מחוברקים, נשבע לכם, עכשיו עד הלכתי לישון עם האחיין שלי, קמתי עם מסי על המצח וטל את טעות חלנך. באמת חברים, באמת, כשאין בקפוארה כמו בכל אומנות לחימה, לכל אחד יש מאסטר. כמו אצל דתיים, אבל בלי השטריימר. עכשיו שמתי לב משהו מוזר, לכל מאסטר גם יש מאסטר, וגם לא יש מאסטר, וגם לא יש מאסטר, וכולם אותה חבורה. קח כסף לחבורה, שים אבזם, צייר פרח, לב, דובי, משהו, אני יודע. גם יש לו כל מיני קטעים מוזרים למאמן, סוף האימון הוא בא לך, שוניניו במנטגה. מה שעשינו באימון, להתאמן בבית. יצא לי חצי רוצים להקליט פורטוגזית. עכשיו איך אני להתאמן בבית חבר'ה? איך? מה אני אעשה פיקלט מהסלון המטבח? אני גם בדירת חדר. נשמע לך פעם עשיתי גל, ולא שברתי 2 סלעות במיקרו. באמת חברים, באמת. לא, אני חייב להגיד לכם, באמת, אני מסיים, באמת, בקפוארה יש משהו שמעצבן אותי, במשך שנה שלמה, זה מה שאתה עושה, אתה עושה רק הצד בסיס, שדבר כזה, עכשיו זה מחרפן, חבר'ה, זה מחרפן, זה מדבק, אני אומר לכם, זה מדבק לגוף, למה? כי אתה יוצא מהאימונים, אתה רוצה ללכת הביתה, אבל אתה לא מתקדם, זה או שברחוב אתה נראה שיקור, או שאתה הולך לספינה. אתם יודעים איזה קשה למצר זה אחרי אימון, מי לא, נפל לי. הדבר הכי מעצבן אותי חברים, ואני מסיים עכשיו פה, הדבר הכי מעצבן בדבר הזה, שאני חשבתי שאני אבוא לקפוארה לפני שנה, אני אהיה לוחם, אני חיה, אני פייטר. איפה? אני לא מכוון עם סכין, יעשה לי, אללה, ברגע! חברים, תודה רבה. לפני שנסיים, מילה קטנה, באמת, הייתם מדהימים, גם אני, סתם.
אני בעוד 4 ימים, איזה תאריך? בעוד 5 ימים, בעוד 4 ימים. אני חוגג 35. כן, סקסי יש. עכשיו באמת אני חייב להגיד לכם שהסטנדאפ מבחינתי זה המתנה הכי גדולה שקיבלתי לשנה הקרובה. הייתם מדהימים, אני אוהב אתכם. חבר'ה, תודה רבה, זה הייתי מאוד מעניין, תודה. באמת תודה.